תגידי למצלמה, האמא תראי? תסתכלי עליי. צילמתי יפה. איזה יפה, היא נכון, היא נעימה, אתה חייב להרגיש אותו, זה כמו פרווה, זה כמו... אתה רוצה לשים לי על הרגליים? תשים לי על הרגליים. יופי, עכשיו תיקח. עכשיו תשים על הרגליים שלך. לא, תשב אבל. יופי, תשים על הרגליים שלך. ועכשיו תסובב אותה אליך ותחבק אותה. עכשיו תיקח ותחבק אותה. רוצה עוד אחת? יופי, תסתובב אליי. יופי. הופה, תרים אותה. גבוה. כן, אתה רוצה לשים אותה במקום? לך תשים אותה במקום. יותר גבוה, תרימי. יותר גבוה. תרימי עליי, יופי, ככה. זה תמונה, חבל על הזמן. לא שם, דור, בירוק. דור, לא שם. דור, שמה, בירוק. שם תשים, כן. כן? טוב, בסדר. תשים בפנים, דור. של מה שאתה עושה? איפה אתה זה? כן, למה? יצא לי פייפן, עשיתי מחקרים. לא, דור, לא להרחיב לו, דור, לא להרחיב לו. לא להרחיב לו, דור, לעשות לו טובה. לא להרחיב לו. לא להרחיב. דור. תלטף אותו, דור, תלטף אותו. כן, בדיוק, ככה, כן. זהו, עכשיו תבקש מהילד שיקח אותו וישים אותו במקום. כן, תשים במקום. לא שם, הופה. תן לילד וישים במקום. זהו. בוא תל. 3 שיש לו מצלמה אחת. דור, די, תיתן לילדים אחרים. הוא לא מצלם טוב, תראי איזה איכות. יופי, זהו, תגיד שלום. דור, תגיד לו שלום. דור, לא עושים את זה, דור.